שבוע טוב לכולם, שבוע גאולתי, לומדים קדושת אדמו"ר האמצעי, קודש הקודשים, דרך חיים, שער התפילה, פרק פ"ג, קודם נקרא. וזהו פירוש הפסוק, חדו לכם מן האדם אשר נשמה בה פה, כי במה נחשבו כולי. פירוש נשמה בה פה עדיין לא נתפשטה, עדיין כלל בלב ומוח ואיברים כולי. כמו ביפף באפיו נשמת חיים, הרי תחילתה באף ומתפשטת במוח ולב אחר כך חולה. ויש להבין למה יגרה אדם זה שנשמה באפו משאר כל אדם חולה. והנה בכתבי המקובלים בואר דה קודם התפילה הנשמה באפו עדיין אך מחר. אך אחר ברחו ואומרו ברוך השם חולה מתפשט כל הגוף דבר זהו פלא איך שהחיבור התפשטות הנשמה בהגשמת גופני התפשטות נפש החיוני בחומר הגוף חולה. ואם במוח ולב שייך החיבור והתפשטות מצד בחינת התפעלות אלוקית, ממש במוח ולב חולה. אבל באיברים הגשמיים, איך ייתכן לומר שהנשמה האלוקית מתפשטת בעקבי הרגל חולה? והנה באמת יש להפליא יותר על מה שאמר שהנשמה באפו, הרי האף גשמי הוא. אך הנה באמת כי דמיון הנשמה האלוקית אין אנו מדמין מנפש הטבעית החיונית. מאחר שנקרא נשמת חיים הרי כדמיון כמו חיות הגשמי, אף על פי שאין ערך לחיות הגשמי, לאור וחיות האלוקי, הרי מכל מקום מלובש זה על זה, ודומים להבין על כל פנים זה מזה. וכמו שהחיות הטבעיות נחלק לשני חלקים, אחד רוח החיים בלב, והשני הנשמה באף, וכמו שאמר, מפקחים עליו את הגל עד החותם, דיינו גם שחלית שבלבו יצא ממנו לגמרי עדיין נוקמת, יחשב עם חותמו חי, כי יש תקווה שיחזור לחיות כל גופו, ומותר לחלל עליו את השבת, כי חי יקרה ולא עומד ממש כולה. וכך יובן בדוגמה זו ממש בנשמה אלוקית, שגם אם כבר פגם בה בכל כוחותיה, ולא נשאר מנה גם ראש ובחיות אלוקי בליבו, כמו שכתוב, על כי אין אלוקי בקרבי, חולה כי ליבו מטומטם כאבן מאשר חטא חולה, וגם המוח אין בו הערה אלוקית כלל וכלל, גם בעודה חיצוניות כקריאה במודים. ואף על פי כן לא נקרא מת ברוך ניות, כי עדיין יש תקווה שיחזור אור הנשמה בחינת נרן שבמוח ולב פולה. כנאי, להיות נקרא חי בחי האלוקות, האלוקית ממש, כמו חי, חי ויודיך, יודוך פולה. ואתם הדבקים בהשם חיים כולכם, וכמו בחרת בחיים כידור, והוא כאשר הנשמה עדיין באפו חולה. כי משם תחילתה, כמו שכתוב, ערב טוב, שבוע טוב לכולם, ברוכים הבאים. ויפח באפיו נשמת חיים, אבל שנסתלקה מאפו גם כן, אזי מת גמור וכולי ודל. וזהו חידרו לכם אל האדם שנשמתו באפו לבד, אשר נסתלק מכל רק ואפו עוד נשמתו בו בקטנות ואלם גדול מאוד, כי במה נחשב הוא כמת יחשב אף על פי שיוכל לחזור כמו הנדבש עם חותמו למעלה חיו יחיה אף על פי שפיו סתום, אבל רחוק תקווה ובלי תשובה ותפילה דווקא על ידי תשובה תשוב רוחו אליו, כמו שכתוב אם ישים אליו ליבו חולה, וכמו שכתוב בשוב רשע חולה חיו יחיה, ובלי תשובה אמר למה תמותו, כי לא אכפות ומות המת מעיקרו כידוע, וכן על ידי המצוות דכתיב באו אלה המצוות חולה וחי בהם ודל. ואמרו רב חז"ל, אל תקריא במה אלא במה כקורבן עבודה זרה שנקרא זבחי מתים חולה, והכל עניין אחד הוא. וזה תורה עצמה שיוכל להיות חיבור הנשמה אלוקית באפו הגשמי, כי נשמת חיים שבאפו כלי גשמי לנשמת חיי האלוקית ממש, אך אישה בבחינת קטנות, ועליהם גדול כשבא לכלל גדלות במחיר כולה עד רבה, הרי אמר ותילתי איך פום לחולה שהוא למעלה מעלה גם מהעונג הנעלם שמחכמה חולה. וכמו שכתוב במאמר אחר, על פי כל הנשמה תעלל חולה, זה הרי איך שהנשמה לבד נהנית חולה. וזהו יסלימו כתורה בהפך ונקרא שער המוחין שממתיק כל הדינים כידוע בעניין הכתורת. להפך שהוא בקטנות הרי מקור כל רוגז ודין בחרון הפכו וכך אמרו חדל ודל. אך עדיין יש להבין מה שעל ידי התפילה מתפשטת הנשמה גם באיברים הגשמיים וכולי. דין אמרו רזל אסור לאדם לאכול קודם שיתפלל שנאמר לא תאכלו על אדם קודם שתפללו על דמכם. וזה אינו מובן מה שייך התפילה להתפלל על אדם שבגוף. הנה ידוע בזוהר הקדוש ספר הקבלה בפירוש אדם א' דם א' ובחינת החוכמה.
שמלובש בדם, והוא הנפש הטבעית, נמצא אדם כלול מן הרוחני, והגשם, כמו שכתוב אחורה, וקדם סרטן יכולי ויפח באפיו נשמת חיים ומקדם בגופו שנברא מן העפר. אחור למעשה בראשית דאפילו יתוש קדמך, קדמות, והנה בחינת הרכבה זאת לנשמה חיים בגוף חומרי זה, ומה שכתוב אך בצלם, יתהלך איש, בצלם אדם. הוא א' דה אדם שמתחבר כולו בדם, הוא הנפש גוון זה בעבודה שבלב ומוח בתפילה, שכל בחינת התפעלות האלוקית הוא מן הנשמה שבאפור מתפשט במוח ולב הגשמים שניגתה מדם, הוא הנפש לבד, אבל גם דם שהוא הנפש הטבעית מתפעלת גם היא בהתפעלות חיות האלוקית, ממש כהתפעלות הנשמה עצמה, וכמו ליבי ובשרי רננו, ליבי ובשרי ממש הוא דם ובשר גשמי חולה, וכידוע בכלל תניין דשמה ישראל שהוא הנשמה חולה ואז ומילא ואהבת בכל לבוך בשני צריך דווקא וכל נמשך עד אל הזה ירדה הנשמה כמו שכתוב אתה הורית על הדעת חולה וכידוע וזהו פירוש הפשוט דחדלו לכם חולה דה הנשמה שבפותרם שמתפשטת במוח ולב חולה ואהבת במנך שבו חולה מה נקרא אדם א' דם כי אין חיבור כלל ביניהם עדיין עד שתתפעל הנפש הטבעית כמה ממש כולה וזהו קודם שתתפללו על דמכם שהתפילה במקום קורבן שהוא הנפש הטבעית נקרא דמכם דם או הנפש כנן תפילה עצמה כשאדם מתפלל הרי הוא כמו אדם שמקריב בהמה כולה למה גימטרי אדם מקריבים לבין גימטרי הבהמה וזהו אל תקרי במה כולה כאשר הנשמה בא פה אין תפילתו קורבן על המזבח למה שגופו מתפלל, ולא נשמע הרי זהו כמו הבהמה בדל. וזה יובן מה שכתוב, אסור לאדם לאכול קודם שיתפלל כולי דאכילה, ולחבר הנפש שבאדם לחזק אור וחיות הגשמי, וטרם שהנשמה דא א' דא אדם נתפשט בנפש שבאדם כנ"ל, הרי אין גילוי אור האלוקי כלל, הוא כלל בדם, הוא הנפש הטבעית. כשאוכל אכילה זו כאכילה בהמית, ולא אכילת אדם כלל, מאחר שאינו בצלם אדם עליון, ואנו לא תאכלו על אדם, ועוד הגסות אדם עונף, ולא אור א' דאדם, זהו קודם תפללו על דמכם, ולהמשיך גילוי אלוקות בנפש הטבעית כנ"ל ודל. וזה יובן מה שכתוב עוד, מכל האוכל ושותה, ואחר כך מתפלל עליו כתוב, אומר אותי, שלחת אחרי גבך כולי, אלא גאכל, אחר שנתגאה זה, קיבל עליו עול מחוץ שמיים כולי. משום דאכילה גסה זו דנפש הטבעית ולא, גילוי אלוקות בתחילה במוח ולב הטבעי כנ"ל נקראת גאות, ולא כגאות אדם, וכגאות הסוס ברוב מאכלות דנו רואים גסות הלב הטבעי, אחר שאכל כגסות הבהמה בלי הפרש, מבחינת ביטול העין האלוקית נמשך בנפש הטבעית גם כנ"ל. אין אכילתו גסה, אדרבה, ממשיך תוסף תור בחיות הנשמה על ידי הברכה דברכת המזון, כמו שכתוב אכלת כולו, לא נקרא גאך. אז על פי שמברך ברכת המזון קודם התפילה נקרא גאך לפי שצריך לקבל עומת שמיים עין דאלוקי בגופו כשהוא נשבר במיעוט גסות ורא המעם רץ אסור לאכול בשר אפילו אחר תפילתו מה שאין כתם מתחכם כמו שכתבו הפוסקי ואף על פי שעושה כדי לכוון דעתו וזה יובן איך שהנשמה מתפשטת גם באיברים הגשמיים כנ"ל ולא יפלא אך יש לבוא לנשמה אלוקית בעקב הרגל כולי דין מבואר למעלה בעיקר עניין הנשמה הוא בבחינת הביטול לעין האנוכי כולי וידוע די ישות וגסות הוא ההיפוך והמנגד ממש לאור אלוקי שהוא רק בבחינת עין היפוך היש כולי. אמנם לפי איך עין כאחר אך היש המנגדו בכל מקום שהוא לפי ערכו ומעלתו בבחינת המוכנית כולי. מובן זה גם בנפש הטבעיות שנקרא עין רוחני לגבי גשם האיברים שבוודאי מוח החוכמה רוחני ודק מעבר רוח הלב ברוח שבלב דק ורוחני מדם חיות דק, גשמי שבאיברים פנימיים וחיצוניים עד לקווי הרגל ואנו רואים בערך בחינת הביטול דמוח ולב. לגבי הנפש שהוא רוחני ודק יותר מביטול האיברים שמשמעים לרצון הנפש עד שאין ערך לדמות כלל ביטול הילוך הרגל ביטול הרצון שבשכל בכל מקום מקום אחד שהוא הנפש כולם מתבטלים כאחד. והנה ודאי גסות וישות המוח הוא הפך. העין האלוקי שבנשמה שבמוח הוא גסות וישות דרוח שבלב הוא כוכב נגן מבחינת עין וביטול האלוקות שברוח דקדושה שבלב וגסות וישות דדם הוא הנפש שמתפשט עד עקב הרגל והפך המנגן מבחינת הביטול והעין האלוקי שבנפש דקדושה שהוא סוף מדרגת דנרן חי כאדום כנ"ל בעניין סוף דבר כי זה כל אדם כולו פי זה הרי יובן שמצד פשטות בחינת ביטול דעין האלוקי דנרן העין שמתפשט עד אדם הוא הנפש
ובדברים גשמיים שלא יהיה בהם בחינת הגסות והאישות כגסות רוח הבהמה על ידי המאכל כנ"ל, וכאיברים שנשמעים לרצון הנפש הטבעית חולית שפי ערך העין, כך ערך היש לפי ששם בא הגילוי במיעוט יותר, אם כן הגסות שם ביותר, ואם כן שם דווקא צריך להעיר מבחינת החיות, שבבחינת יחידה אמנם הרי אנו רואים שעיקר המפיל לגסות דק לביים שהוא המבית בורק עול רק הקבלת עול מלכות שמיים, מירה ופחד אלוקי דווקא, וזהו סוף דבר הכל נשמע חולה כנ"ל, וזהו שאסור לאדם לכל שלא יתגבר הגסות בפועל, ממש שזה כל האדם להביאו לבחינת עין האלוקי, סוף מעשה דווקא לכך אמר חידלו לכם פולה, כאשר הנשמה בפועל איזה כגוף בלא נשמה כלל שמתגאה בבחינת הגסות שבפועל ממש מצד מיורת האור האלוקי ביותר ודל. וכדוגמה מכל הנעל באדם פרטי ובן בחינת אדם כללי שהוא אדם הראשון, דכתיב ויפרח באפר נשמת חיים כנעל, וידוע תראו קובע שלו מראשו לרגלו כולל כל הנשמות וניצוצות האלוקיות שבכל דור ודור עד נשמות עקביים שלו שהוא נשמות דעכשיו נקומה עקבות משיחה וכדור בניין אדם אדם דוד משיח חולה שזה הנרמד מה כתוב תרומה פניך חולה ונעל דרך ענק של שמה והפה עדיין חולה הוא בחינת הקטנות והלם שמאיר במוח ולב חולה וכך עד לאברהם היה עדיין הכל בלב כל נשמות הגבוהות כחנוך ומתושל החול לא היה גילוי אלוקות כל כך בעשרת דורות, עד אחד היה אברהם, שאבות אין המרכבה חולה. כידוע פירוש אברהם שכל הנעלם, שכל הנעלם מכל הרעיון, ואברהם הוא בחינת ראשית הגילוי חולה, ומאברהם עד מתן תורה על ידי משה רבנו היה גילוי אלוקות ממדרגה למדרגה, עד שדורו של משה רבנו היה כולם, בחינת חוכמה שבראש, והיה גילוי אלוקות בעילוי המדרגה בחינת המוחין, ועד דוד ושלמה שהוא בחינת המלכות, הרי זה כמו גילוי אלוקות בבחינת עין, דחוכמה שבמוח נמשך ללב, ולעד נשמות דתנאים ומוראים שחר חובן כולה, נפסק הנבואה ושימשו בבת קודשן בחינת מוחין דנאי דאדם הראשון בכלל, עד נשמות דורות האחרונים שבחינת נפש דנפש, או עשייה דעשייה, הוא הנקרא בחינת עקביים כידוע, ששם יהיו תור אלוקי בתכלית כנ"ל ודל. רגע. וזהו, ועמדו רגליו ביום ההוא בבחינת הקטנות דנשמות שברגליו חולה, ויות שנעוד ספינתן בסופן דף הכנ"ל סוף, בפירוש סוף דבר חולה, כי זה כל האדם, כל ריבוי, עד מהם דצלם חול ורזק, כמו בנשמה פרטית שמתפשטת, באיברים, שזהו כמו האיברים החיצוניים דרגליים שנשמעים להילוך ולכנל. וזהו בחינת הקיביים שאין בהן רק המעשה בלבד בסור מרע או תשובה לבד שמזה דווקא יבוא בשר בדין חולה. וזהו אין יבוא בן דוד וזהו אין בן דוד בעד שיכלו אין שמות מן האוצר חולה. וזהו והינו המשם חולה ומעשה ידינו דווקא כולנה ודיינו בחינת סוף מעשה. שהיא תכלית החוכמה הקדומה, דאדם קטמון שהוא אדם הראשון, ועל זה אמר נר לרגלית דבריך, ולנשמות שבחינת הקביים יאיר אור השם שבחוכמה דתרחו גם הם יהיו בחינת הביטול האלוקות על כל פנים כנ"ל, ולא עוד, שזה כל האדם חולה, כפי שיש כוח ברגל לחזק ולהעמיד את הראש חולה. זהו שנאמר במשיח בריך וביראת חולה, שהוא מקור גדלות המוחין שבראשו ההפך בחינת הקטנות, דאף וחותם חולה שהנשמה ופה כנ"ל, שזהו היה תחילת יצירת הנשמה הכללית, לכתיב באפיו חולה וזהו בגבה מאוד משיח. כמו שמבואר בספרי קבלה, דאדם הראשון קודם החטא היה ראשו בבריאה ורגליו בעשייה, וזהו א' זירה דה ואיקרא וא' רבתא דאדם, דאדם. טוב, בואו נתחיל ללמוד את הפרק. פרק ארוך זה בוודאי לא נספיק אותו היום. אז ערב טוב לכולם, שבוע טוב לכולם, שבוע גאולתי, שבוע שבו כולם בריאים, כולל הפצועים באופן של מעמד הר סיני וכל החטופים. ברגע זה הקדוש ברוך הוא יחזיר אותם ברחמיו העצומים לביתם לשלום. שבוע שהמשיח מתגלה ברגע זה וגואל אותנו. אז טוב, פרק פ'
ג'. וזהו פירוש הפסוק, חיגלו לכם מן האדם, אשר נשמה בה פה. אז פה, בפרק הזה, לכם המון המון חידושים, קצת קבליים, על פי הקבלה, תכף נראה את זה. אז מה זה חידרו לכם מן האדם אשר באפו? זאת אומרת, כי במה נחשבו? מה נחשב האדם אשר נשמה באפו? מה זה נשמה באפו? איפה הנשמה של הבן אדם? במוח, בלב, איפה? מה זה באפו? תכף נבין מה זה באפו. עוד כמה שורות נבין מה זה באפו. דבר ראשון, איפה נתחיל מהמקום הראשון שזה מופיע בתורה? מה כתוב על אדם הראשון? מה כתוב באדם הראשון שהקדוש ברוך הוא נתן לו נשמה? יפה. ויפח, יפה, באפו נשמת חיים. זאת אומרת, תחילת הנפיחה של הנשמה גם באדם הראשון שזה מופיע בתורה, זה מתחיל מהאף. תכף נראה למה. זאת אומרת, הכניסה לגוף של אדם, כולל אדם הראשון, זה מתחיל מהאף. ויפח באפו נשמת חיים. אז תכף נראה שנשמה באפו, אז מה? במה נחשבו? זאת אומרת, אם הנשמה היא רק באפו, עוד מעט נראה את התשובה על זה, שאם הנשמה היא רק באפו, ועדיין לא התפשטה במוח, בלב, בכבד ובשאר הגוף, אז במה נחשבו? שזה רק תחילת הכניסה. זה השאלה, עוד מעט נראה מה התשובה. פירוש נשמה באפו עדיין, ולא נתפשטה עדיין כלל בלב, במוח ואיברים, כמו שהסברנו, כן? עכשיו, וזה הפסוק של אדם הראשון, כמו ויפח באפיו נשמת חיים. איפה הקדוש ברוך הוא נפח באדם הראשון? ופה מתחיל גם התשובה, איפה הקדוש ברוך הוא נופח את הנשמה שלנו אחרי שאנחנו ישנים? באף. לכן צריכים מאוד מאוד להיזהר עם הידיים, המטמאות, שלא עשינו נטילה, לא לגעת באף, לא לגעת גם בעיניים, באוזניים, אבל העיקר זה האף. ויפח באפיו נשמת חיים, הרי תחילה באף, אז קודם כל הנשמה, גם של אדם הראשון וגם שהיא חוזרת בלילה, אחרי שהפקדנו את הנשמה אצל הקדוש ברוך הוא, אז היא חודרת, היא מתחילה באף, ומתפשטת במוח ולב אחר כך. זאת אומרת, הכניסה היא באף, ואחרי זה היא מתפשטת. תכף נראה באיזה שלב של היום היא מתפשטת. ויש להבין למה יגרה אדם זה שנשמה באפו, שבוע טוב ומבורך וברוכים הבאים, משאר כל אדם. והנה, עד פה זה היה השאלה, עכשיו מתחילה תשובה. והנה בכתבי המקובלים בואר דקודם התפילה הנשמה באפו עדיין, כשחוזר הנשמה אחרי השינה, היא חוזרת דרך האף. מתי היא מתפשטת לשאר הגוף? החכר ברחו באמרו ברוך השם המבורך לעולם ועד, שמה, אחרי ברחו בתפילה, במניין, שמה הנשמה מתפשטת, שמה נשמה מתפשטת בכל הגוף. אז עכשיו יגיד לנו האדמו"ר, האמצעי קודש הקודשים, לנשים אני לא יודע, אבל מאוד ייתכן שאישה נשואה, זה קורה כשהבעל אומר ברכו, ויכול להיות שלשאר אנשים, אני לא יודע, אני צריך לברר את זה, או צריכים לברר את זה עם מישהו שיודע הקבלה. לא יודע, לא למדתי, מה שאני לא יודע, לא יודע. מתפשטת בכל הגוף, ודבר זה פלא. אז עכשיו הוא אומר שזה פלא. למה פלא? כי הנשמה היא נשמה אלוקית, והגוף הוא גוף גשמי, אז איך שייך החיבור הזה של התפשטות הנשמה בהגשמת גופני? בוא נראה.
איך שהיה חיבור התפשטות הנשמה בהגשמת גופני כהתפשטות נפש החיונית בחומר הגוף? אז השאלה ברורה. ואם במוח ולב שייך החיבור בהתפשטות מצד בחינת התפעלות אלוקית ממש שבמוח ולב, אז הוא אומר לנו שאם אדם עושה התבוננות באלוקות, שבוע טוב לכולם וברוכים הבאים. שאם אדם עושה התבוננות באלוקות במוח ולב, אז אולי שם יותר שייך החיבור והתפשטות מצד בחינת פעלות אלוקית ממש במוח ולב. אבל באיברים הגשמיים, איך ייתכן לומר שהנשמה אלוקית מתפשטת בעקבי הרגל? איך תגיד שהנשמה אלוקית מתפשטת בעקבי הרגל? והנה באמת יש להפליא יותר על מה שאמר שהנשמה באפו. אז לפני ברכו שבתפילה הנשמה נכנסת באף, חוזרת בלילה, רק שהוא אומר ברכו בבית כנסת, הנשמה מתפשטת בכל הגוף. הרי האף הוא גשמי, הרי האף גשמי הוא, אך הנה באמת כי דמיון הנשמה האלוקית אינו מדמין מנפש הטבעית החיונית, מאחר שנקרא נשמת חיים, הרי כדמיון כמו חיות הגשמי, אף על פי שאין ערך לחיות הגשמי לאור וחיות האלוקי, הרי מכל מקום מלובש זה על זה, אז מה קורה פה? קורה פה שהנשמה האלוקית מתלבשת בחיות הגשמי בתור אור וחיות, להחיות ולהוות אותו, ולכן שייך שהנשמה תתלבש בחיות הגשמית. אז להבין על כל פנים זה מזה, והוא כמו שחיות הטבעיות נחלק לשני חלקים. א', רוח החיים בלב. אז דבר ראשון, החיות הטבעית יש לו שני דברים של חיות טבעית. אחד, זה רוח החיים בלב. שתיים, הנשימה באף. ופה הוא יסביר לנו את זה, יסביר את אדמו"ר מציק קודש הקודשים. וכמו שאמר, מפקחים עליו את הגל בשבת עד החותם. מה קורה בשבת אם נפל קיר על מישהו והוא נמצא עכשיו מתחת לאבנים? מה עושים? מותר להוציא אותו בשבת? התשובה היא בטח, פיקוח נפש. אתה לא יודע אם הוא חי או לא. אז מפקחים אותו עד החותם. ויכול להיות שהלב שלו נעצר, שימו לב, זה נכתב לפני 250 שנה. יכול להיות שהלב שלו נעצר, ועוד כמה שורות הוא יגיד, אבל בחותם יש לו עדיין קצת נשימה, אפשר להחיות אותו. היום כל פרמדיק יודע את הדברים האלה, אבל זה נכתב לפני 250 שנה. שמפקחים עליו את הגל עד החותם, זה משנה, כן? דהיינו גם אז המשנה נכתבה לפני 2,000 שנה וכבר ידעו את זה. דהיינו גם שחיות שבליבו יצא ממנו לגמרי, החיות בלב יצא, הלב עומד. אפשר להחיות אותו או לא? נגיד עכשיו, באמבולנס, באו מכבי אש, פינו ממנו את האבנים, ועדיין יש לו נשמה באפו, יש לו חיות באף, אבל הלב עומד. מה עושים הפרמדיקים? מה עושים האמבולנס? איזה מכשיר הם לוקחים כדי להחיות אותו? איזה מכשיר הם לוקחים? יפה, הם לוקחים דפיברילטור, לוקחים דפיברילטור ונותנים לו שוקים, ואז מחזירים את הלב. אז מה רואים? רואים שהוא עדיין חי, אפילו שהלב לא חי. הנה, זה כתוב פה. וזה כתוב כבר מלפני 2,000 שנה במשנה, לאלה שלא... שיש להם שאלות על התורה. אני לא, לצערי הגדול, ראיתי את זה פעם אחת בחדר ניתוח. לב נעצר, היה קו ישר, אבל הצליחו להחיות את הילד. אז רואים, אז אפילו שהלב נעצר, שחיות שבליבו יצא ממנו לגמרי, זאת אומרת שהלב נעצר, עדיין אינו כמת יחשב, אם חותמו חי. אז יש שני סוגי חיות. זה מה שמדובר פה. כי יש תקווה שיחזור לחיות כל גופו, אבל אם נהפוך את זה למילים,
של תורה, אשר נשמה באפו, הנשמה מתחילה לקלס מאף והולכת למוח. אז המוח עוד לא מת. המוח עוד לא מת, יש נשמה, אפילו שהלב נעצר. כמובן שזה לא להרבה זמן הדבר הזה, אבל יש כמה דקות, לא זוכר כמה כרגע. 6 דקות, 13 דקות, לא זוכר. כי יש תקווה שיחזור לחיות כל גופו, מותר לחלל עליו את השבת, כי הוא חי. כי חי יקרה ולא מת, ממש, כיוון שהלב עצר, אבל הוא עדיין חר. וכך יובן בדוגמה זו ממש בנשמה האלוקית, שגם אם כבר פגם בה בכל כוחותיה, זאת אומרת, דברי פה על מישהו רשע מאוד, שהוא מחלל שבת, אוכל חמץ ופסח, אוכל ביום כיפור, אז הוא כבר פגם בכל הכוחות של הנשמה. אז כאילו הלב שלו מת, אבל מי עוד לא מת אצלו? מי עוד לא מת אצלו? מי שפגם, מדברים עכשיו על מישהו ש... מישהו פגם בה. יפה. אז המוח ורוח החיים עוד לא מת אצלו, עוד לא מת אצלו. אז מה יהיה כתוב עוד כמה שורות? מה יחיה אותו? מה יחיה אותו? מה הוא צריך לעשות כדי לחיות? לתקן את כל הפגם בכל כוחות הנשמה. תשובה, ויש שם עוד מילה אחת, זה נכון. תשובה ו... תפילה. כן, זה חלק מהתשובה. אז רובנו שאנחנו בעלי תשובה, או... היינו במצב הזה, נכון? ולא נשאר ממנה גם רושם חיות אלוקי בליבו, אז מישהו חוטא, מאיפה נעלם רושם החיות האלוקי? מישהו חוטא כזה, זאת אומרת שמדברים שהוא פגם את כל כוחות הנשמה, אז מאיפה נעלם רושם החיות האלוקי? זה נכון, אבל איפה? בלב שלו. בלב שלו. זאת אומרת שהרושם של החיות שבמוח עדיין לא הסתלק. בלב הסתלק לו. זאת אומרת, מי שהוא רשע גדול, אז הסתלק ממנו רושם החיות האלו, קיבל בליבו. ואז מה הפסוק שמראה את זה? וכמו שכתוב, כי אין אלוקיי בקרבי. מי זה האלוקיי הזה שאין בי, שאין ברשע הזה? מי זה האלוקיי הזה שאין ברשע? מדברים פה על רשע ש... מדברים פה על רשע שפגם בכל כוחות הנשמה. נפש האלוקית, יפה כל הכבוד. כי אין אלוקיי בקרבי, כי ליבו מטומטם כאבן. באיזה מצב הלב שלו? כמו אבן. למה? מה הוא עשה? למה הוא הגיע למצב של טמטום הלב? יפה, כי הוא חטא, הוא פגם. נכון? יפה. וגם המוח אין בו הערה אלוקית כלל וכלל. אז פה זה כבר עוד יותר חמור, שאין לו הערה אלוקית. כי את הערה אלוקית איפה מקבלים? במצוות, בתורה, בתשובה. וגם אין לו הודעה, איזה ספירה זה הודעה? כתוב בתוך המילה הודעה, איזה הודעה זה? הודעה איזה ספירה זה? עוד. חיצוניות כקריאה במודים, הוא אפילו לא קורא במודים, אין לו שום ביטול, אין לו שום הודעה, שום תודה לקדוש ברוך הוא. אבל עדיין הוא לא נקרא מת ברוכניות. למה, איפה הנשמה אצלו?
אחד כזה שחוטא, חוטא, חוטא, איפה הנשמה אצלו? באף, הנשמה אצלו באף. כמו שהאדם הראשון, קודם כל, שנכנסה לו אדם, נשמה אשר נפח באפו, אשר נפח באפו. אף על פי כן לא נקרא מת ברוחניות, הוא עדיין לא מת לגמרי ברוחניות, כל זמן שהוא יהודי וחי, הוא עדיין לא מת. כי עדיין יש תקווה שיחזור אור הנשמה, בחינת נרן שבמוח בלב, כנ"ל. ולהיות נקרא חי בחיי האלוקית, ממש כמו חי חי, הוא יודוך, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. וכמו בחרת בחיים כידוע, מתי? והוא כאשר הנשמה עדיין באפו. אז איפה הנשמה שלו עכשיו? לא בלב ולא במוח. איפה הנשמה שלו? באף. כי משם תחילתה, כמו שכתוב, ויפח באפיו נשמת חיים. על מי זה נאמר הפסוק הזה? דיברנו על זה קודם. ויפח באפיו נשמת חיים. על מי זה נאמר? על אדם הראשון. אדם הראשון, איפה הקדוש ברוך הוא התחיל את הנפיחה של הנשמה? באיזה איבר התחילה כניסה של הנשמה לאדם הראשון? באף, וגם לנו, כשאנחנו קמים בבוקר, אחרי שהפקדנו את הנשמה, זה חוזר באף. אבל שנסתלקה מהפה גם כן, אזי מת גם הוא. מתי הוא מת? הוא לבדל. מתי הבן אדם הזה שלא שומר תורה ומצוות ועושה חטאים, מתי הוא מת? שמאיפה מסתלקת הנשמה? מהאף. ואז חל עליו מה שכתוב, וזהו חידלו לכם מן האדם שנשמתו באפו לבד, אשר נסתלק מכל רק באפו עוד נשמתו בו, בקטנות ואלם גדול מאוד. אז באיזה מצב, כשמישהו שהנשמה שלו כבר לא בא, שהנשמה שלו כבר לא בלב, היא כבר לא במוח, היא רק באף, אז מבחינת הנשמה, איזה בחינה, איך זה נקרא הבחינה הזאת? איך זה נקרא הבחינה הזאת? קטנות, כי זה אלם, זה רק באף. כי במה נחשב הוא דקמת יחשב, הוא כבר... מבחינה רוחנית, לכן רשעים בחייהם נקראים מתים, מבחינה רוחנית הוא יותר קרוב למת מאשר לחי. מבחינה רוחנית. אבל כל זמן שהוא חי, כל זמן שהנר דולק, מה אפשר? לתקן, אפשר לעשות תשובה. אפשר לעשות תשובה. עכשיו, כמו אחד שטבע בים, אבל לא נכנס לו מים לאף, אז יש לו סיכוי או לא? והפה שלו סתום. לא נכנס לו מים לאף, יש לו סיכוי? כמו הנטבע בים, שאם חותמו למעלה, חיו יחיה אף על פיו שפיו סתום. אבל רחוק תקווה הוא בלי תשובה ותפילה, דווקא על ידי תשובה תשוב רוחו אליו. אין דרך אחרת. זאת אומרת, מה רואים, בפרט בדור הזה, שהקדוש ברוך הוא עשה חסד עצום עם הדור הזה? פשוט עורר המון, מאות אלפים, עורר אותם לתשובה ולתפילה. ופה שימו לב שהמילה תשובה הולכת עם תפילה ביחד. זה לא רק תשובה, אדמו"ר אמצעי קודש הקדושים כותב פה בצורה הכי ברורה, שזה שני דברים, שזה תשובה ותפילה, וכתוב פה דווקא. זאת אומרת, זה הולך עם שני דברים ביחד, תשובה ותפילה. שעל ידי תשובה תשוב רוחו אליו, זאת אומרת לאיפה יחזור, זה ייכנס מהאף, מהחותם, אל המוח, אל הלב, אל כל האיברים.
נכון, כמו נחשון שהגיע כבר המים עד הארץ, נכון. וכמו שכתוב, אם ישים אליו ליבו, ולא כמו שכתוב, בשוב רשע מדרכו וחיה, בשוב רשע מדרכו וחיה, חיו יחיה. ובלי תשובה, מה הנביא אומר? הנביא אומר, למה תמותו? למה תמותו? איזה מיטה מדברים פה? מיטה גשמית או מיטה רוחנית? איזה מיטה מדברים פה? למה תמותו? הוא חי, אז מה? מיטה רוחנית? כן. כי לא אכפות במות המת, הוא נקרא מת מבחינה רוחנית. והקדוש ברוך הוא לא רוצה, לא אכפות במות המת, אין לי עניין שהוא ימות. יש לי עניין שהוא יחיה חיים אמיתיים, חיים של קדושה, חיים של תארה, חיים של ישרות. עכשיו פה, היות והזכרנו את זה, אז יש לי משהו להגיד לכם. אם אנחנו ניקח כל עבודת השם, אני לא מדבר על ביטול עכשיו, ביטול זה ודאי כן. ונכניס את כל עבודת השם למילה אחת. איזה מילה זאת תהיה? אמרתי שביטול זה בוודאי, אבל תחשבו טוב. מה, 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 מה אנחנו מברכים? כל מה שאמרתם זה נכון, אבל יש משהו שכולל הכל. גם את האהבה וגם את התשובה. מה אנחנו אומרים כשאנחנו, או, יפה, קדושה. מה אנחנו אומרים כשאנחנו מברכים על מצווה? אשר קידשנו במצוותיו. זאת אומרת שכל המצוות, מה התכלית שלהם? קידשנו, שנתקדש. כל התכלית של כל המצוות זה קדושה. ולכן, כל אדם יתבונן, שבכל מבחן בחיים שיש, זה יכול להיות בבית, בחוץ, בכל מקום, באוטובוס, בעבודה, בכל מקום, לא לאבד את הקדושה. לא לאבד את הקדושה. ברגע שבן אדם מאבד את הקדושה, הוא מאבד את הכל. ומה אומרים על הקדוש ברוך הוא? בוא נחליף, תחליפו לי, אתם כבר יודעים את זה, כי למדנו את זה. תחליפו לי את המילה קדושה במילה אחרת. קדושה שווה, נגיד ככה, קדוש, זה נכון, אבל עכשיו אני הולך לכיוון אחר. קדוש שווה, למדנו את זה הרבה פעמים. יפה, מובדל, כל הכבוד. כל הכבוד, מובדל. כל הכבוד. תכתבו את זה. קדוש שווה מובדל. זאת אומרת, ופה אספר לכם סיפור. פה אספר לכם סיפור, יש לי חבר פה בכפר שהיה גר באנגליה, קוראים לו גבי שפיצר, כן. והוא פעם היה באיזה כנס, היו מלא גויים ומלא פרופסורים ומלא אנשים כאילו חשובים, לא נורא שירגישו שהם חשובים, ובאוקספורד או איפשהו, לא יודע בדיוק. ניגשה אליו יהודיה שהיא הייתה עיתונאית, כמובן היה לה חיסכון בבת, היא הושיטה לו יד, בשלום, הושיטה לו יד. הוא אמר לה, סלחי לי, אני באמת לא רוצה שתיפגעי, אבל לגבי, החבר שלי, הוא אמר לה, סלחי לי, אני לא רוצה שתיפגעי, אבל חוץ מאשתי אני לא נוגע בשום אישה. והיא התפרצה עליו לפני כולם, הדבינה את פניו ברבים, אתם החרדים, וחשוכים, פרימיטיביים, כל המילים שאתם מכירים. יופי. עברו כמה שנים, ואז הוא פגש אותה, ואז מה היא אומרת לו? היא אומרת לו, אם הבעל שלי היה מתנהג כמוך, אני הייתי היום נשואה.
אז מה, הנקודה? קדושה. קדושה זה מובדל, קדוש זה מובדל. הקדוש ברוך הוא קדוש, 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 מובדל, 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 מובדל. זה קדושה זה מובדל. עכשיו, מי שנופל, הוא נופל, מי שנופל בקדושה, הוא נופל בעיקר. מה היה הניסיון של יוסף במצרים? והמון המון המון צדיקים גדולים היו צריכים את הניסיון הזה. המון. המון. וגם כתוב שמי שעומד בניסיון הזה, והוא עצמו עוסק בתורה ובקדושה ובטהרה, אז אחרי זה פותחים לו סודות התורה. מי שעומד בניסיון הזה. והניסיון הזה הוא לא רק ליוסף הצדיק, הוא גם לצדיקות, כן? גם צדיקה יכולה פתאום להיכנס, שהיא לא חולמת בכלל ולא מתכננת בכלל ולא כלום, פתאום עלול לקרות איזה חלילה ניסיון כזה לעשות בישראל. אל תביאני לא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. ביזיון זה הנפילה בקדושה. אז הדבר העיקרי בעבודת השם זה קדושה. העיקרי. מה אומרים בברכת הנישואים? מה אומרים בברכת הנישואים? איך הברכה? דבר ראשון, הברכה, אני לא מדבר על הגפן עכשיו, זה שהכל ברא לכבודו. מה זה שהכל ברא לכבודו? באיזה מצב החתן והכלה? מילה אחת שהרגע אמרנו אותה. באיזה מצב החתן והכלה? לכל החיים שלהם. כן, נבדלים בקדושה, בקדושה. אחרי זה, זה יוצר האדם. מה זה יוצר האדם? איך הקדוש ברוך הוא ברא את האדם וחווה? כמה הם היו אדם וחווה? בהתחלה, הם היו אחד, הם היו מחוברים. זה נכון שיש דעה שהם גם לא היו מחוברים, אבל יש שתי חווה, דרך אגב. יש חווה ראשונה ויש חווה שנייה. חווה ראשונה זה שד, וחווה השנייה זה האימא של כולנו. אז יוצר האדם אחד, זאת אומרת עכשיו, חווה ראשונה. לפני שהקדוש ברוך הוא נתן לו את האימא של כולם. היא המקורית מבחינת בני אדם. גם הוא היה 130 שנה בנהר הגיחון ויצר מזיקים. אז חוזרים להיות אחד, כן? באו פה חתן וכלה,
עכשיו הם נהיו אחד, נכון? איפה C האחד שלהם? איפה החיבור המוחלט שלהם? בילדים, יפה. בילדים. הקידושים זה המקום שעושים את זה. אחרי זה, לאשר יצא את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, זאת אומרת שמדובר פה צלם. מה זה צלם? אם אתם כבר יודעים את זה. מה זה צלם? נרן חי, יפה. נרן חי. והתקין ממנו בניין הדעד. מה זה הבניין הדעד? לילדים. ברוך אתה השם יוצר האדם. וזה סוס תעשי תגל הכרה, בכיבוד בניה על תוכה בשמחה. ברוך אתה השם שמח ציון בבניה. אז מי זה ציון? מי זה תגל הכרה? קיבוץ בניה זה השכינה, נכון? אז מה יוצא פה? יש שמחה לשכינה בחתונה, נכון? עכשיו, שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה השם משמח חתן וכלה. פה זה שני דברים. אחד, כשיש חתונה למטה, יש חתונה למעלה. האדם היהודי חתן מתחתן עם כלתו, והקדוש ברוך הוא מתחתן עם השכינה, כל חתונה. אז שמח תשמח רעים אהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. גם יש פה את אדם וחווה. איזה אשר ברא ששון בשמחה, חתן וכלה, גילה, רינה, דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, ברעות, בשלום ורעות. מהרה השם כן נשמע בערי יהודה וחוצות ירושלים, כל ששון, כל שמחה, כל חתן, כל כלה, כל מצעלות חתנים חופתם ונערים ממשתה נגינתם, משמח חתן עם הכלה. קודם זה היה חתן וכלה, עכשיו זה עם הכלה. עכשיו שימו לב, זה משהו שכולנו צריכים לעבוד עליו. בשמחה של החתונה, אז היה לנו ככה. אשר ברא ששון בשמחה, חתן וכלה, גילה, רינה, דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. זה שבע שמחות שבחופה. אבל מה, זה נגמר בחופה? זה צריך להימשך על כל החיים, וזה משהו שכולנו צריכים לעבוד עליו. הדבר הזה של החתן וכלה, אז אם זה היה נמשך על כל החיים, אז ממילא לא היו רבים ולא היו... כי לא אכפוץ במות המת, המת מעיקרו כידוע, וכן על ידי המצוות, הכתיבו אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם ודאי. ואמרו זיכרונם לברכה, אל תקרי במה, אלא במה, אל תעשה במה. במה זה במה לפני עבודה זרה. יש איסור הבמות. בקורבן עבודה זרה שנקרא זבחי מתים כולה, הכל עניין אחד. ובזה יתורה עצמה שיוכל להיות חיבור הנשמה אלוקית באפו הגשמי, היא נשמת חיים שבאפו כלי גשמי לנשמת חיי האלוקית ממש. אז איך היא באף, כשהיא נכנסת באף? אך היא שם בחינת קטנות ואלם גדול. אחרי זה, כשהיא נכנסת למוחין, שם היא גדלה. כשבאה לכלל גדלות במוחין, חולי אדרבה, הרי אמר בתהילה איתי, יחתום לך חולי, שהוא למעלה מעלה גם מהעונג הנעלם שבחמה חולי, כמו שכתוב במאמר אחר, על פסוק, כל הנשמה תעלה ליה חולי. וזהו הריח שהנשמה לבד נהנית. הנשמה נהנית מהריח. הנה עכשיו הרחנו בסמים במצעי שבת. וזהו ישימו כתורה בהפך, כתורת שריח טוב. ונקרא שער המוחין שממתיק כל הדינים כידוע בעניין הכתורת. כי הכתורת היה לה ריח טוב. ולהפך שהוא בקטנות, הרי מקור כל הרודת ודין בחרון אף כולה. ולכך אמר חידרו לכם מהאדם אשר נשמה באפו. אך עדיין יש להבין מה שעל ידי התפילה מתפשטת הנשמה גם באיברים הגשמיים. טוב, אז זה כבר יהיה בלי נדר, אם ירצה השם מחר. אז קודם כל תשובה, ואחר כך תפילה, שעל ידי התפילה מתפשטת הנשמה
באיברים הגשמיים. טוב, ויהי רצון לפני אבינו מלכנו שבשמיים, שיגאל אותנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש על ידי משיח צדקנו, ויחזיר ברחמיו הכי עצומים השם יתברך את כל החטופים בריאים ושלמים לביתם לשלום, ויחזיר את כל החיילים בריאים ושלמים לביתם לשלום, וכל הפצועים באופן של מעמד הר סיני, יצמיח להם את כל האיברים ויהיו בריאים ושלמים ויחזרו לביתם לשלום. וכל מי ולכל עם ישראל ייתן את כל הברכות ובכללם. אמן. אנו בכלל עם ישראל, ויהיה לכולם בני חי ומזוני רוויחי ובכולם רוויחי. מי שלא נעשה הקדוש ברוך הוא יחתן אותו. ומי שאין לו ילדים, קדוש ברוך הוא ייתן לו ילדים. ומי שיש לו ילדים, שייתן לו נחת חסידים מהילדים. וכל הילדים יעשו כיבוד אב ואם, יעשו כיבוד אב ואם דאורייתא. ומי שנשוי, שקדוש ברוך הוא ייתן לו שלום בית מושלם. ושנמשיך. בת משה יהודית זרע חי וקיימת, ושנמשיך את השמחה של החופה על כל החיים שלנו, וגם מי שעדיין לא נשוי שיתחתן וימשיך את זה, שזה יהיה כמו בחופה. ויהיה לכולם פרנסה ברווח. אמן, אמן. יהיה לכולם פרנסה ברווח, ומי שזקוק לישועה פרטית, שיהיה לו ישועה פרטית. ונזכה לעבוד את השם יתברך כמצוות רצונך. הקדוש ברוך הוא ישמיד את כל אויבי ישראל, להשאיר מהם זכר. וכולם שיזכו להתחתן ובכללם, סוזן עדי בת חפציבה. וכולנו נזכה לחזור בתשובה ובכללם יוסף בן רחל. בכל הברכות שבירחנו ושלא ברח, ותזכו לרקוד בחתונה של הנינים שלכם מתוך בריאות איתנה. שיהיה בכל הברכות שבירחנו ושלא ברחנו, שהקדוש ברוך הוא יודע איזה ברכות לתת, שייתן את כולם. כל טוב שכלה, צורות טובות, אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל.